ואז אני אתן לך דוגמה, את לא מעשנת. כששאלו אותך למה את לא מעשנת, יגידו לך, את יודעת למה את לא מעשנת? תגידי, כן, אני יודעת למה אני לא מעשנת. למה את לא מעשנת? כי זה לא בריא. לכאורה את מודעת. אבל יכול להיות שבתת מודע שלך יש סיבה נוספת למה את לא מעשנת. את לא מעשנת כי זה לא בריא. ולמה את לא רוצה להיות לא בריאה? כי נגיד את מפחדת שזה יגרום לך למות. למה את לא רוצה למות? כי את מפחדת מה לא נודע. אז בכלל יכול להיות שהסיבה שאת לא מעשנת זה בכלל בגלל משהו אחר. ולמה את מפחדת מה לא נודע? את לא יודעת בכלל למה את מפחדת מה לא נודע, נגיד. כאילו, התת מודע זה כאילו הפנימי שלך. כן, אבל הפנימי הזה הוא משקף את האמת? לא, לא, לא בהכרח. הוא יכול גם לסלף את האמת. תראי, קודם כל, מי... היא שואלת שאלה, האם התת מודע בהכרח משקף את האמת או לא? מה התשובה? שלא בהכרח, מהרבה סיבות. יש כאלה שאומרים, תקשיב לתת מודע, זה האמת, זה האמת. אבל זה לא בהכרח נכון. או התת מודע שלך יודע מה האמת, מי החליט שזה נכון? זה סוג של משאלת לב, זה כמו בעתיד יהיה טוב. מי החליט שבעתיד יהיה טוב? אף אחד לא... יש לך התחייבות על זה, ואם בעתיד יהיה רע. איפה אתה יודע? התת מודע אומר את האמת, מאיפה אתה יודע? הוא לא משקר. כאילו, איך אתה מחליט? עכשיו, מי, קודם כל, מי בכלל החליט שיש אמת? אולי אין אמת. התת מודע אומר לך את האמת, אולי אין אמת בכלל. אז איך הוא יכול להגיד לך את האמת אם אין אמת? דבר שני, אולי בתת מודע יש לך כמה תת מודע. אולי לתת מודע יש כמה, ובתת מודע עצמו הוא לא יודע מה הוא רוצה. למה יכול להיות? עכשיו, לא מישהו יגיד, לא, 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 זה לא יכול להיות. אולי זה כן יכול להיות. וזה שאתה אומר, זה לא יכול להיות, זה לא אומר, זה לא יכול להיות. אז קודם כל יכול להיות שגם בתת מודע עצמו יש ספקות. ודבר נוסף, אולי לכל תת מודע יש עוד תת מודע אחר, שאומר אחרת בכלל. נגיד שיש לך תת מודע שאומר לך משהו, ונגיד שיש תת מודע שאומר משהו אחר. אבל אולי יש לפניו עוד תת מודע שאומר עוד משהו אחר. ולכן, להגיד שתת מודע אומר את האמת, זה לא בהכרח האמת. אז איך אני יודעת... אז איך אני מגיעה לאמת? את צריכה להגדיר מה זה אמת עבורך. ולהגיד, להגיע לזה לדוגמה, נגיד, אמת פירושו מסקנה שאני יחשוב שהיא נכונה אחרי שיהיה לפני את כל חומר הראיות ואני אבדוק אותו מול כל הצדדים. נניח שזו ההגדרה שלך של אמת. אז את צריכה שיהיה לך את כל הדעות השונות ולראות ולשמוע את כל הטענות האפשריות. ומה שתחשבי בסוף זאת האמת. אם אני רוצה לחשוב שהאמת היא אושר מוחלט... האמת היא אושר מוחלט? מה קשור האמת זה אושר מוחלט? לא, במודע. או שאני רוצה שיהיה לי אושר מוחלט, ואני רוצה בעצם את ה... את רוצה שיהיה לך אושר מוחלט? לתכנת את התת-מודע שלי. את רוצה אושר מוחלט? את יודעת בכלל מה זה אושר מוחלט? מה זה אני רוצה אושר מוחלט? מה זה אומר אושר מוחלט? אושר מוחלט? מסוגל לדמיין את זה בכלל? תגיד שכן. מסוגל לדמיין אושר מוחלט? נגיד תדמייני שיש לך אושר מוחלט, שאין לך שום תחושה רע. לא זיכרון רע, לא פחד, לא שום תחושה רע. אז ממה בדיוק עצמך? הבנת? אז להגיד אני רוצה אושר מוחלט, זה נחמד, אבל כאילו, אתה יודע, אתה צריכה לראות מה זה אומר בפועל. אני רוצה שהחיים שלי יהיו מאוד גדולים, בסדר? אני לא רוצה אושר מוחלט. אני רוצה שהחיים שלי יהיו מאוד גדולים. רגע, מה, את מחליפה לנו דעות? לפני שניה רצית אושר מוחלט, פתאום את רוצה משהו אחר? לא, אני רוצה עכשיו שהחיים שלי יהיו מאוד גדולים. מה זה עכשיו? אולי שעוד שלוש דקות תרצה עוד משהו אחר. השאלה אם אני אתכנת את התת-מודע שלי... טוב, תעצרי. כן. בואי נניח שאת רוצה משהו. עכשיו בואי ננסה להבין מה זה תכנות התת-מודע, מה זה אומר לתכנת את התת-מודע. אז קודם כל, בוא ננסה להבין מי שאמר לתכנת את התת מודע למה הוא התכוון. אז אני אסביר לך למה התכוון המשורר כשאמר לתכנת את התת מודע. אז הסבר הוא כזה, ההנחת עבודה אומרת שהיא לא בהכרח נכונה, אבל יש הנחה כללית שאומרת שבן אדם פועל לא רק לפי המודע, אלא גם לפי התת מודע. זאת אומרת, אם יש לך נגיד בתוכך נגיד פחד משם או משהו, אז כל החיים שלך מתכווננים לפי זה, אפילו בלי שאתה יודע שזה מתכוונן לפי זה. זאת אומרת, יכול להיות מצב שאתה תעשה פעולות וישאלו אותך, יכול להיות מצב שאתה תעשה פעולות וישאלו אותך למה אתה עושה את זה, ואתה תסביר כי ככה וככה, אבל אם אתה תחפור, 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 אתה תראה שזה נובע מהפחד הזה. יש הנחת יסוד שאומרת שיכול להיות שהיא נכונה, יכול להיות שהיא לא נכונה, שאומרת שכל מה שאתה עושה נובע מהתת מודע. מה זאת אומרת נובע מתת מודע? מתהליכים תת-הכרתיים שיש לך במוח שאתה לא בהכרח מודע אליהם. לא שאתה לא מודע, שאתה לא בהכרח מודע אליהם. לדוגמה, נגיד בן אדם יש לו איזה, נגיד הוא קם בבוקר מאוחר, והוא רוצה לקום מוקדם, נניח.
ואז שואלים אותו, אוקיי, למה אתה קם מאוחר? אז הוא אומר, אני קם מאוחר כי אני עייף, נניח. אתה בטוח שזה בגלל זה? כן, אני עייף, אני קם מאוחר. למה אני קם מאוחר? כי ככה וככה. אבל אם אתה תחפור בתת מודע, אתה נגיד תראה שיש לו איזה טראומה מאיזה משהו, שפעם נגיד הוא הגיע מוקדם, ואז הוא נגיד ראה שסגור, ואז הוא אומר, טוב, אני יותר לא מגיע מוקדם. סתם. דוגמה, כמשל. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, הטענה אומרת שיש לך בתת מודע משהו שהוא אחראי למה שאתה עושה. ואם תזהה מה הדבר הזה בתת מודע ותשנה אותו, זה ישנה לך את המודעות ואת הפעולות. זה קודם כל הכוונה של תכנות התת מודע. עוד פעם, תכנות התת מודע, מניחים הנחה שאומרת שהפעולות מושפעות מהמודע שמושפעות מהתת מודע, אם תגיע לתת מודע למקום הנכון ותשנה אותו, אז זה ישפיע על החיצוני. עכשיו, האם זה בהכרח נכון? זה לא בהכרח נכון. זה דבר ראשון. למה זה לא בהכרח נכון? כי יכול להיות שזה לא בהכרח נובע מהתת מודע. יכול להיות שבכלל אולי אין לך בחירה חופשית. אבל זה יכול להיות. מי החליט שזה נובע מהתת מודע? אולי אתה פועל בלי בחירה בכלל. יכול להיות הרבה אפשרויות. עכשיו, דבר נוסף, גם שאומרים נגיד לתכנת את התת מודע, זה גם כן סוג של חשיבה פרימיטיבית. כי מה זה לתכנת את התת מודע? ולמה שתחליט לתכנת את התת מודע לזה ולא לזה? נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה לקום ולהגיע לעבודה בזמן, נניח. ואז הוא ילך למישהו שתכנת לו את התת מודע שיגיע לעבודה בזמן, אוקיי? אבל מי החליט שזה טוב? אולי יותר טוב שבאמת לא תגיע לעבודה בזמן. עכשיו, מה יכול להיות טוב את זה שבן אדם לא יגיע לעבודה בזמן? אולי הוא לא יגיע לעבודה בזמן, אולי זה יגרום לכך שיפטרו אותו, ואז הוא ילך להיות עצמאי. כי אז אף אחד לא אומר לו מתי להגיע לעבודה, ואז אולי הוא יגלה את הפוטנציאל שלו, אז אולי בכלל יותר טוב שתתכנת את המוח שלך, אולי צריך לעשות תכנות הפוך, אולי תתכנת את המוח שלך לא להגיע לעבודה בזמן, כדי שאז לא תסתדר כשכיר נגיד, ואז תהיה עצמאי, ואז תרוויח הרבה כסף. עכשיו, אז לפי מה בכלל אתה מחליט אם לתכנת את התת מודע לפה או לפה? אלא מה? שהסיבה שאתה חושב לתכנת את זה לפה או לפה, גם זה נובע מהתת מודע מנפשו. יש לך איזו אמונה שאומרת לך שכדאי שתעשה ככה וככה. עכשיו, מה אני מנסה להגיד? בלתכנת את התת מודע זה סוג של קיבעון מחשבתי, כאילו, בוא תתכנת את עצמך לפעול ככה. אבל מי החליט שצריך לפעול ככה? ומי החליט שצריך לתכנת? לא יותר טוב שכל פעם אני אבדוק מחדש מה אני רוצה? כאילו, גם למה לתכנת? כאילו, תבדוק מה אתה רוצה ותעשה. כאילו, תהיה מודע לתת מודע, אבל למה לתכנת אותו? למה לא לזרום איתו? ואם פתאום רוצה להשתנות? ואם אתה רוצה לשנות אותו? למה להנהל על משהו? עכשיו, הדבר נוסף שאתה מתכנת את התת מודע, אתה כאילו מגביל דברים אחרים במוח שלך. כי אם היה לך דחף, נגיד שמישהו מתכנת את התת מודע שלו למשהו מסוים, אבל יכול להיות שיש לו דחף פנימי גם לעשות אחרת. אז מה עם הדחף הזה? כאילו, כשאתה מתכנת את התת מודע למשהו, אתה גם מדחיק את התת מודע השני. כי אם באמת היה לך בתת מודע רק דבר אחד, אז למה אתה עושה הפוך? הוא היה אמור לדחוף אותך לשם. אלא מה? כנראה שיש לך שני צדדים, אז למה לבחור רק צד אחד? מבינה? עכשיו, שנייה, עכשיו. מה האופטימלי? האופטימלי זה תבדוק מה האמת. תראה מה תחשוב, ואז תעשה. למה אתה צריך לתחת את התת מודע וזה, כאילו? קודם כל, אני רק רוצה להסביר עוד דבר. תתכנת את התת מודע, החיסרון שלו זה כאילו בוא תהפוך, תהיה רובוט. למה לתכנת את התת מודע? זה כאילו בוא תהיה רובוט, מה עשינו בזה? זה כאילו עוד פעם תדחיק משהו, זה כאילו אם אתה כאילו מתכנת את התת מודע ואז הוא משתלט עליך, אז אתה עוד פעם לא מודע למשהו. אתה הופך להיות רובוט. אתה לא אמור לתכנת את התת מודע, בן אדם מה שאמור, ואם יש לו רגל שהוא רוצה לשנות אותו, לבדוק למה אני עושה את זה, להבין את כל הסיבות, ואז לבחור. להיות מודע לכל ההיבטים, ואז לבחור. וכל יום לבחור מחדש. למה אתה צריך לתכנת את התת מודע? מה את רוצה להבין? לא, מה זה לבדוק את האמת? זה בדיוק התהליך הזה שאתה אומר. לבדוק את כל התהליכים ו... עכשיו, את אומרת, מה זה לבדוק את האמת? אז אמרתי לך, לבדוק את האמת, את צריכה קודם כל להגדיר למה את קוראת אמת. כשאת אומרת אמת, למה את מתכוונת? את שואלת אותי, איך למצוא את האמת? אבל על איזה אמת את מדברת? אני לא יודע איזה אמת את מדברת. מה זה אמת עבורך? נגיד שבן אדם רוצה לישון בלילה, והוא לא יודע כמה קריאות לשים. אני לא יודע גם קרובות לשים, אומרים לו, טוב, בוא תבדוק מה האמת. אז מה זה שם, מה האמת? מה האמת זה כאילו, בוא תבדוק מה הכי נוח לך. אבל מה שהכי נוח לך, זאת האמת שזה מספר הקרות שאתה צריך לשים. אבל מי החליט שזה האמת באמת? אולי צריך שיהיה לך לא נוח.
אולי אם תעשה משהו אחר לחנך יותר בביתים מסוים בדברים אחרים. השאלה, מה ההגדרה של אמת? מה את מנסה להבין? אני מבינה את התהליך הזה שדיברת עליו. מבינה אותו? ברמה שלי עכשיו אני מבינה אותו. אוקיי. למה שאלת את זה? מה הסיפור שלך עם התת מודע? מה לך ולא? אם נגיד, אני אתן לך עוד דוגמה, אם נגיד היית יודעת שהתת מודע שלך זה הדבר הכי מתוסבך בעולם. והיית נכנסת לתת מודע, והיית מגלה שתת מודע הוא מבולבל לגמרי ויש לו את כל הדעות ההפוכות. יכול להיות שאז היית עושה תהליך הפוך, להתנתק מהתת מודע. לא אכפת לי יותר מהתת מודע, אומר, מה שאני רוצה אני עושה, לא אכפת לי, שאם אני אתחיל לשאול את התת מודע, אני לא אצא מזה. טוב טוב לא לשאול בכלום, ולעשות מה שרוצים, וזה בלי להקשיב לתת מודע. אולי זה עדיף. גם מי החליט שזה התת מודע? כל דבר שאתה לא מודע אליו, אפשר להגיד שהוא התת מודע, ומי החליט שהוא התת מודע, כאילו מי החליט שהוא הפנימי. מה זה תת מודע? אומרים, יש מודע, יש תת מודע, הוא הפנימי. מי החליט שהוא הפנימי? אולי אם אתה תהיה מודע לתת מודע, אז עכשיו יגידו לך, כן, אז זה חיצוני, אתה המודע שפעם היה לך מודע, הוא התת מודע. אפשר להגיד, יש חלקים שאתה מודע, יש חלקים שאתה לא מודע, אבל מי החליט שהחלקים שאתה לא מודע אליהם הם התת מודע, אולי הם המודע והלא מודע. למה להגיד התת, כאילו זה כאילו שהמודע נובע מהלא מודע, מהתת מודע, מי החליט את זה? האם בעצם... את הבנת, מי החליט שזה, מי החליט שהמודע נובע מהתת מודע, אולי המודע נובע מאיפשהו, ויש גם את הלא מודע שגם הוא נובע מאיפשהו, ושניהם נובעים לזה מקום אחר, או באים באופן מאיפשהו. או שבעצם התת מודע מושפע מהפעולות שאני עושה במודע. גם יכול להיות, יכול להיות גם הפוך בכלל. הרי מה האמת, שאם לא היית יודע כלום במודע, גם לא החלטת מודע. אם לא יודע כלום במודע, מה המשמעות של התת מודע? מי שולט בתת מודע ובמודע? מי שולט בזה? מי שולט במה? זה כמו לשאול מי שולט במחשבות שיש לך בראש. זה כמו לשאול מי שולט במה שאת יודעת. את שולטת במה שאת יודעת? נגיד שכן, אתה יכול לדעת דברים שאת רוצה. אבל מי מחליט מה תלכי לדעת? מה שאת כבר יודעת. זאת אומרת, מה שאת יודעת אומר לך, לכי תדעי את זה. לכי תדעי את זה. אז מי שלט במה שאת יודעת מההתחלה? לא את, נכון? יש לך תחושה שאת שולטת במה שאת יודעת, אבל לא בכך, כי יש משהו שגורם לך לבחור בחירות מסוימות. עכשיו בוא נחזור אליך, מה הסיפור שלך עם התת מודע? התת מודע בעצם זה מקום שהוא... אני תופסת את התת מודע את המודע כשכל ואת התת מודע כרגש. והשאלה... מי החליט שזה נכון? את סתם החלטת? כן, אני. אוקיי. לא יודעת מדברים שקראתי, מכל מיני מקומות שהייתי... אבל אם את מודעת לרגש הזה, אז הוא כבר לא תת מודע. אני אסביר לך למה מה שאת אומרת זה נכון. יכול להיות שאני לא מודעת לרגשות. אני אסביר לך למה מה שאת אומרת זה נכון. ולכן כשאני נכנסת מעל השכל שלי, מעל השכל? לא, בנוסף, למה בעל? בנוסף, בסדר, בנוסף. אולי זה מתחת. אני נכנסת לרגשות האלו, זה יכול להיות שיש רגשות שאני, שאני אוכל לפתור את רוב הבעיות שלי במודע, כשאני אפתור את הבעיות בעל מודע, כמו שאתה אומר, כי בעצם המחשבה מובילה אותי אל הרגש שלי, ומהרגש שלי אני עושה פעולות. אני אסביר לך קודם כל, תני לי רגע להגיד משהו. קודם כל, למה היא אמרה, שהשכל זה המודע, והרגל זה התת מודע. מה השכל שבדבר? השכל שבדבר זה שכאילו הרגש זה המקום שמטיל ספק בשכל. השכל אומר לך משהו, הרגש אתה מרגיש שזה, אתה לא סגור על זה. עכשיו, למה קוראים לזה תת מודע? זה כאילו יש בתוכך מקום שאתה, שמודע לכך שאתה לא בטוח בשכל. הרגש הוא מבטא את זה שמטיל ספק בשכל. אבל למה הוא מוטיל ספק? הוא אומר לך, תקשיב, אתה לא באמת בטוח בזה, הוא אומר לך, סתכל, סתכל, יש עוד דברים שאתה לא בטוח בהם. לכן זה כאילו בטרמינולוגיה קרה לזה תת מודע. יש את השכל, שהוא אומר לך, לך תעשה. רגע שאומר לך, לא, לא, אל תעשה, אל תעשה, למה? הוא אומר לך, אתה הדחקת פה משהו. הוא כאילו מעורר אותך לבדוק פנימה. אז זה השאלות גם שאני כל הזמן חוקרת ושואלת.
כן, עד שאני מגיעה לשורש, ואז אני מבינה מאיפה הרגע שזה הגיע, למה הוא דחף אותי לעשות פעולה X ולא פעולה Y. כשאני, כשאני, כן, כשאני חושבת, אוקיי, אני, אם אני, אם אני באמת נכנסת לתת מודע, ואני בוחנת את הרגשות שלי, ואת, ואת, את מגוון הרגשות שלי, ואני מבינה, האם, האם הרגשות אלו נכונים כלפי אותה פעולה שעשיתי תקשיבי, במודע? תקשיבי, תקשיבי, יש הרבה סיפורים. השאלה כזאת, מודע, לא מודע, כן מודע. את יודעת מה את רוצה בכלל? את יודעת מה אם תקבלי אותי, תהיי מרוצה? בוא נתחיל מהשאלה הבסיסית, מה את רוצה? את יודעת מה את רוצה? אז יפה, אז בוא נתחיל מהבסיס, לפני אני מודע, לא מודע, כן מודע, אני מתחילת את התת מודע, מה את רוצה בכלל? ואם זה יהיה לך טוב ב-100% ולא תרצי עוד שום דבר נוסף. יש משהו כזה בכלל, קודם כל תתחיל לבדוק את הבסיס. או למה אני בכלל רוצה משהו? כאילו, קודם כל את הבסיס לבדוק. אחר כך להתחיל להתפלסף מודע, תת מודע, לא מודע, כן מודע, לא מודע. תראי, אני אגיד לך דבר אחד. בסוף, מה שאת רוצה, במרכאות זה לא מדויק מה שאני אומר, אבל מה שאת רוצה, את לא רוצה שיהיה דברים שלא תרצי אותם. את לא רוצה שתחשבי שיש למציאות דברים שאת לא רוצה אותם, שהם קורים ושאת רוצה את ההפך. זה מה שאת רוצה. אם לא היה במציאות דברים שאת חושבת שקורה משהו אחד ושאת חושבת שאת רוצה את ההפך, לא היה אכפת לך לא מהמודע ולא מהתת מודע, לא אכפת לך בכלל. עכשיו מה אני אומר? צריך להתמקד בזה. בזה להתמקד. כל השאר זה סיפורים. מה אני לא רוצה במציאות, ואו איך אני משנה את המציאות, או למה אני לא רוצה את זה. זהו. אבל שינוי מציאות זה גם תכנות של התת מודע. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל מה תעשה, אבל מה יקרה, אבל מה יקרה? שנייה, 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 אבל מה יקרה? שאם בן אדם ישאל את עצמו, אוקיי, מה יש במציאות? איך אני, או איך אני משנה את הרצון שלי, או איך אני משנה את המציאות, ומתי שהוא יגיע למסקנה שהוא לא יכול לשנות את המציאות בלי הגבלה, הוא יגיד, טוב, אבל יש דברים שבסוף גם אני אשאל את המציאות בקטן, אבל לא יכול לשנות, אני לא יכול להגיד לקבוע את הטמפרטורה בחוץ. אני לא יכול לחיות לנצח, יש דברים שאני לא מסוגל לשנות, ולכן האלטרנטיבה שלי היא לשנות את הרצון שלי ביחס למציאות. כאילו זה מתי שהוא ידחף אותך ל... טוב, בוא ננסה לשנות את הרצון שלי. איך, מה, אני משנה את הרצון שלי? איך אתה משנה את הרצון? אני לא לרצות כלום? איך אתה משנה את הרצון? אני יודע שאתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את זה ולא משהו אחר? וזה נקרא לבדוק את התת מודע, למה אני רוצה את זה? ניתן לכם תרגיל, נגיד, נגיד שבן אדם, נגיד שאת עכשיו מסיימת את העיסוקים שלך, לא יודע מה, את הולכת לים, לאיזה גינה, לאיזה משהו, יושבת לך, יושבת, סתם יושבת. עכשיו, לפני שאת הולכת לשבת שם, תוודאי שאת צבעה ולא צמאה והכל בסדר. אוקיי, תוודאי את זה. עכשיו שבי. עכשיו, מתישהו פתאום יבוא לך דחף לקום ללכת לעשות משהו. עכשיו תשאלי את עצמך, למה יש לי את הדחף הזה? מה דוחף אותי לעשייה? כאילו, מה אני רוצה שדוחף אותי נגיד לעשות? מאיפה נובע הרצון לשנות? אולי תגלי בסוף שוואלה, אני לא רוצה כלום בכלל. איפה התרגיל? זה ברור שכל אחד תחשוב לעצמו. דיברתי עליך, אתה נגיד הולך, יושב איפשהו, יושב. אני תכף אני ארחיב את זה בנפרד, אבל בואו קודם כל נסגור את הסיפור של התת מודע. הסיפור של התת מודע פשוט. אנשים רצו למכור לך משהו. תראי, מישהו רוצה להשתלט עלייך לצורך העניין, איך הוא ישתלט? אז הוא אומר לך, תקשיבי, יש אלוהים בשמיים. עכשיו, אם את לא מאמינה באלוהים, אז הוא אומר, יש תת מודע איפשהו. בסדר, כאילו, את במקום אלוהים החליפו אותי לתת מודע. לך אם תגלי את התת מודע, תבינה עכשיו, לתוריד לך בוא נתכנת את התת מודע. הם יעזרו לך לתכנת את התת מודע. אבל מה ההבדל בין תשני את המציאות לתכנתי את התת מודע? זה אותו דבר, לא? אתה אומר לי, אז תשני את המציאות שלך, תחשבי, לא יודע, תחשבי... אני לא אמרתי לך לתכנתי את התת מודע. לא, אני אומרת, לא אתה. אתה אמרת, אז תשני את המציאות. תחשבי, תעשי את זה, תשני את המציאות. תראי מה את רוצה, תשני את המציאות. לא, תבדקי, או שאת יכולה לשנות, או שאת צריכה למצוא לקבל את זה איכשהו, או שאת סובלת. זה אלטרנטיבות. מה זאת אומרת...
לשנות את המציאות. מה אכפת לך מתת מודע? בוא נשאל ככה. מה אכפת לך מתת מודע? פנה אלייך? הוא כלי, הוא פנה אלייך? מה? הוא פנה אלייך? וכמו שיש אנשים שאומרים לך, אומרים לך תשמור מצוות, נגיד, אתה אומר לו למה? הוא אומר לך כי כשאתה לא שומר מצוות רע לך. אתה אומר, אבל לא רע לי. הוא אומר לך לא, אתה לא יודע שרע לך, הנשמה שלך שובלת. בסדר, מה אתה רוצה? כאילו, מה אני, כאילו, מי זאת? איפה היא? מה, כאילו, היא סובלת. איפה היא סובלת? אתה יכול באותו מידה להגיד לו, תקשיב, אל תשמור מצוות. הוא אומר לך, למה אל תשמור מצוות? תגיד לו, כשאתה שומר מצוות, הנשמה שלך סובלת. יש עוד נשמה אחרת שעוד לא פגשת אותה שגם היא סובלת. זה לא אומר כלום, אתה תמודה. מה אכפת לך מה אתה תמודה? אני בעצם אני אעשה... הרגשות, הצקרה לזה תת מודע, אני יכולה לקרוא לזה הרגשות שנמצאים בתוכי ואני מנסה להעלות אותם ולפתור, ולמשל אני בן אדם מאוד פחדן. באמת? לא רק את כולם פחדנים, השאלה על מה? אני רוצה לדעת מה אני נובע הפחד הזה. שרת מאמרתי, כל אחד יש לו רצונות ומפחד, זה לא, אל תקחי את זה אישי. מכירה מישהו בלי רצונות? כולם יש להם רצונות. אבל יש כאלו שיש להם פחדים שהם גובלים כן, פחדים אולי פחות נפוצים, אבל לכן הם נקראים פחדנים. שהם מגבילים אותם בחיי היום-יום, ויש אנשים שיש להם פחדים נורמליים כמו כל אחד. השאלה אם אני נכנסת פנימה לתוך הרגשות שלי ומבינה, כן, שנקרא לזה תת מודע, מבינה וחוקרת אותם, אני יכולה בעצם לשנות את זה במודע שלי בחיים היום-יומיים ולהביא שמחה לחיים שלי, אז למה לא? לא, זה כן, זה ברור שכן, מי אמר שלא, אבל מי שאמר לתכנת את התת מודע לא התכוון לזה. טוב, הם הולכים יותר בכיוון של איך תעשה כסף ואיך תעשה זה ואיך בוא נתחל לך למוח שכל פעם שתראה כסף תחשוב שזה אלוהים, כל פעם שזה תחשוב שזה דבר, בסדר, זה כאילו בוא נפוך אותך לרובוט מסוים. זה קיצוניות שאני לא מתייחס אליי, אני מדברת באמת על העניין של לחפש את ה... תקריא לי זה להבין את התת מודע. להבין את הרגשות, להבין את ה... זה ברור שכן. מה שחבוי בתוכי אבל זה ברור שכן, זה מה שאנחנו עושים כאן, לא? אז לכן אני מכאן נובע באמת העניין הזה. זה כן, אבל המטרה היא זה לא לתכנת את התת מודע. המטרה היא שתביני את התת מודע, שתביני את הלא מודע. ואז יהיה לך את השקלול של הכל, ואז תחליטי מה שתחליטי. טוב. זה, הבנו את הנושא? כן, דבר. האם אפשר לומר שהסיבה... כן, אפשר לומר את זה. לא, לכן יש סיבה... אפשר לומר. כן, נכון, על הצד הזה. אם אפשר לומר שהסיבה החזקה יותר, נכון, שאת הסיבה של המודעת והסיבה תת מודעת. אם אני אומר שהסיבה תת מודעת חזקה יותר מהסיבה המודעת, לכן... אז טוב שאני יודע את הסיבה המודעת, על מנת לשלוט על הבעיה מסוימת. מה? יש סיבה מודעת וסיבה לא מודעת, נכון? לגבי נקודה מסוימת, בעניין מסוים. כשאני אומר שהסיבה תת מודעת יותר חזקה מהסיבה המודעת, כדי לפתור את הבעיה, אז אני צריך לגשת לעומת תת מודע. אוקיי, אז? אז מהיבט הזה יש סיבה לחקור את התת מודע. או לתכנת אותו. ויש גם סיבה לחקור את הסיבה של הסיבה. הסיבה לחקור את הסיבה של הסיבה של הסיבה של הסיבה. יש תת מודע, עוד אחד יש. אבל אני... שמעת פעם דיסק מקולקל שעושה תת. למה? מתחבר לתת מודע, עושה תת מודע. בסדר, אבל אני מה שאני קראתי, הבנתי בסוגיה הזאת, שהיו בעיות שלא פתרו אותן באופן רציונלי, בעיה רגשית כזאת או אחרת, אז עלי לחקר התת מודע, נגיד בפרויד, אז הוא מצא את הסיבה בילדות או משהו כזה, שזה קרה לזה טראומה, שמזה התגלגל, שזה בעיה לא רציונלית כרגע, אז הוא פתר את ה... זאת אומרת, זה דבר יעיל. איך הוא פתר את ה... מה? אוקיי, אז... זה הטענה שזה... אז מה השאלה? השאלה שיש בזה יעילות. אז תעשה את זה. תעשה. אם זה עובד לך, תעשה. בקיצור, היה מישהו שבא והתלונן שקשה לו בחיים, אוקיי? עכשיו, הוא הלך לפסיכולוג. מה קשה לו בחיים? הוא לא מצליח, הוא לא מוצא עבודה וכו' וכו' וכו'. בכל מקרה הוא הלך לטיפול פסיכולוגי, ומה שגילו
שלמה הוא לא מצליח עם מסגרות חברתיות וכו' וכו', כי בתת מודע מגיל 4, הוא פעם היה צריך לעבור איזה טיפול רפואי, והוא לא רצה לעבור את הטיפול הרפואי, ואז כאילו הכריחו אותו לעבור את הטיפול הרפואי הזה, אז הוא חווה טראומה גדולה ביותר שהשפיע עליו, שמבחינתו, הוא כבר חשב אפילו לדבוע את הבית חולים, על זה שעשו לו את הטראומה הזאת, שכאילו שנגד רצונו כילד נתנו לו את הטיפול הרפואי, ואז זה גרם לו לחוסר קשב וריכוז בלימודים, וזה גרם לו לאובדן אמון בחברה, וזה וזה וזה. עכשיו, מה בעצם?